כמה נוח לזרום עם המוח בהתניות אוטומטיות שלא דורשות לתרוח רק לדייר ולנבוח להסיט ולסבוח לאלי להרייטינג אייטמים בכל הכל הכל כבר מסודר לנו בראש מגירות מגירות לא, לא ניתן למציאות להפריע לנו לראות ש... כל השמאלני הוא בוגד, כל ערבי מחבל מתאבד, כל חרדי הוא שודד, וכל המתנחלים רצחו את רבין. כל תל אביב דיבונית, כל נתיבות מסורתית עממית, כל הדתיים פרימיטיבים עם ציצית ועל הדרך, מחקו יד ערבים. אז אל תכלה אוני בשום כלום.